שלום, ערב טוב, ברוכים הנמצאים. יש הרי שכר פסיעות למי שמגיע, אבל ביום כזה זה שכר שלוליות להגיע לשיעור תורה. אז תודה שבאתם, ועוד במזג אוויר כזה. אני תואם לעשות הקדמה לסיפור שנלמד ביחד. הסוגיה האהובה עליי, זה כותרת שגדולה עליי אישית, סוגיה, אהובה, הכל היה ככה. בחרתי משהו שמעניין אותי, שיש לי מה לומר עליו, ואני רוצה אולי לתת איזשהו הקשר אקטואלי. אני כתבת בחדשות ערוץ 2, גלי צה"ל, ידיעות אחרונות, מתעסקת בתקשורת הישראלית, היומיומית, הרייטינגית, ומה לזה ולסוגיות. אז אני אולי אגיד מאיזה תסכול בעצם אני רוצה לספר לכם על הסוגיה הזאת, מאיזה תסכול אני מגיעה הערב דווקא לסיפור שנלמד. לפני 3 חודשים, ערב ראש השנה תשע"ג, בעלי, העיתונאי ידידיה מאיר, מקבל טלפון מאחד הערוצים שמכין תוכנית לסיכום השנה בתחום היהדות. ומבקשים ממנו להיות בפאנל. יהיו שם אישי ציבור, רבנים, חברי כנסת, לסכם את השנה בתחום היהדות. על פניו נשמע מעניין, הוא מבקש לקבל את רשימת הנושאים לשידור. על מה ידברו בתוכנית שתסכם את תחום היהדות. והוא מקבל מייל, יש לנו מייל משפחתי כזה, שנינו פתחנו את המייל בבעתה ממש. הוא מקבל מייל ובו רשימת הנושאים לדיון, מה שיעלה לדיון בתוכנית הזו. היריקה לילדה בבית שמש, הדרת נשים, שירת נשים, אופנת הטליבן, תג מחיר, כריתת עצי זית, השתמטות החרדים מצה"ל, השתלטות הכיפות הסרוגות על צה"ל, אוטובוסים נפרדים, יריקה על חיילות, רב שנתפס על X, רב שנתפס על Y, רב שנתפס על Z, מאוד מגוון בכל התחומים, וזה מסתיים שם באיזה הפגנות אלימות, כבר אני לא זוכרת על איזה הקשר, אבל זה הייתה רשימה, שנינו קראנו אותה ביחד, ושאלנו את אותה מפיקה ששלחה את המייל, איך גיבשת הרשימה הזאת, למה זה סיכום השנה בתחום היהודי? והיא אמרה, הלכתי לארכיון, עשיתי דתיים, חרדים, דוסים, הלכה, תורה, ישראל, אקטואליה, חדשות. זה מה שהארכיון של הערוץ שלנו, של מחלקת החדשות, מביא. זה מה שהתעסקו בו בשנה האחרונה בישראל, סביב נושא היהדות. את הרשימה שהיא שלחה לנו למייל אפשר לסכם במילה אחת, איכס, נכון? בואו ננסה לחשוב גם אנחנו ביחד. מתי באקטואליה, מתי בחדשות אנחנו שומעים על יהדות? אני חושבת שבדרך כלל בהקשרים שליליים, שלא לומר פליליים. האם זו האמת? לא. נכנסנו פה לאיזה... לא יודעת אם לקרוא לזה טריפ, אבל כן, נכנסנו פה לאיזה סרט רע, לאיזה מפגש טרגי, בין החברה הדתית והחרדית לבין התקשורת, המסחרית, הקפיטליסטית, הרייטינגית, והמפגש הזה, ואני ממש לא בקטע של הם אשמים, התשקורת, לא, הדוסים, לא, זה מצב מורכב, אין אשמים באופן, אין תשובות פשוטות לאף שאלה, ולאף אחד לא יודע הכל, חוץ מיאיר לפיד אולי, אבל אף אחד אין לי איזה תשובת קסם, זה החרדים אשמים, לא, זה התקשורת אשמה. הגענו למצב טרגי ועצוב, שבו במדינת ישראל, מדינה יהודית דמוקרטית שהוקמה אחרי 2000 שנה, פונים לאדם ואומרים לו בוא תשתתף בתוכנית שמסכמת את היהדות השנה, והנה זו הרשימה שהוא מקבל, וזו התחושה הכללית של כולנו, שמשהו פה מקולקל, נדמה לי. ופה אני משתפת אתכם וזה אישי. פה אני תמיד מצויה באיזשהו קונפליקט. כלומר, איך את ערכי היהדות, ומי שנמצא כאן לא צריך להגיד לו שליהדות יש הרבה יותר מה לומר לעולם מאשר לירוק על ילדות, וגם כל ההסתייגויות האלה יותר פתטיות מהדבר עצמו. לא, תבינו, זה רק הקיצונים. היהדות בכלל נגד יריקות, גם על זקנות אסור לירוק. תגידו, עם ישראל חוזר לארץ ישראל כדי לעסוק והרבה מאוד פעמים יש פער אדיר בין האקטואליה היומיומית והעיסוק שלה במה שהיא מכנה יהדות לבין האמת. ושוב, רק על עצמי לספר, ידעתי, אני חיה בקונפליקט הזה בין תחושה שהיהדות היא
מי אני להכביר סופרלטיבים, דבר עצום, דבר גדול, דבר שיש לו המון מה לתת לחברה הדתית, החילונית, החרדית, המסורתית, הכלל עולמית, באופן האוניברסלי. יש לה המון המון מה לתת מצד אחד, ומצד שני התרגום של זה הוא תרגום עלוב, תרגום דל, תרגום שגוי, תרגום שגוי ביום יום של כולנו. זאת לא הרצאה בתקשורת, ולכן אני לא אנתח בפניכם למה זה ככה. כלומר, מה בקונפליקט הזה? כלומר, מה בין תקשורת מאוד שטחית, מאוד רודפת גירויים ורייטינג, לבין עולם שמתנהל בעצלתיים, בעולם של ערכי נצח, שזז מהר סיני ועד היום, בכובד ראש, ובכלל לא מדבר את אותה שפה. ואיפה נוצר הקשר הזה? נהוג לומר שיש כתבים לענייני חרדים, נכון? זה ביטוי, כתבנו לענייני חרדים. יש גם חרדים לענייני כתבים. כלומר, יש איזה 100-200 איש שכל חיים באקשן וחיים ב-SMSים ומתדליקים את המערכת הזאת. וזאת קבוצה מאוד קטנה של כתבים ושל חרדים מטעם עצמם, חרדים לענייני כתבים וכתבים לענייני חרדים שאחראים לכל המחול המטורף שראינו סביבנו בשנה האחרונה. ולמה זה טרגי? אפשר לבטל את זה בהינף יד. טוב, נו, אנחנו יודעים שהיהדות היא דבר גדול. בואו נבטא, בסדר, אז הם קשקשו שם על איזה סיקריק שעשה ככה, או איזה טמבל שעשה ככה, או איזה מכתב רבנים, עצומת רבנים, כל עצומה כזאת, אף אחד לא קרא אותה עד שלא הביאו אותה במהדורת החדשות, או איזה הסתה חדשה, אם זאת כזאת הסתה, למה אתה פותח את המהדורה עם ההסתה הזאת, שישמעו עליה, אף אחד לא משנה, העצמה של שוליים, אפשר לבטל את זה, אבל לא, המחיר הוא יומיומי עבור כולנו, כי המחיר הוא הדימוי הציבורי של היהדות בעיני כל המגזרים. ולכן, וזו לא פעם ראשונה שאני לומדת יחד דווקא את הסוגיה הזאת, דווקא את הטקסט הזה, הרבה פעמים שאלו אותי גם במקומות העבודה שלי, וגם כל מיני ציבורים מזמינים אותי הרבה פעמים לתיכונים או לצבא או לחטיבות ביניים, לדבר על הדוסים האלה. תגלי לנו איך זה מאחורי ירה, מאחורי הטליבן, מאחורי המחיצה, ולפעמים בא לי להגיד בואו נפסיק לדבר סוציולוגיה, כן הם ככה ולדבר על המהות, שבעיניי היא הרבה יותר חשובה. ואם נעסוק בה, אולי זה יתייתר מאליו, אולי אני אופטימית מדי ותמימה, אבל אם החברה הישראלית תעסוק בעוצמה בזה, אז מעט מן האור דוחה, ואם זה הרבה מן האור, אז ודאי שהוא דוחה. אז זאת תהיה היהדות. לא במלחמות בכל מיני קיצונים מטומטמים ובכל מיני יורקים, אלא באמירה משמעותית, זאת יהדות, ואתם לא. זו הצידה פשוט. אולי אני תמימה. יצא לי בכמה תיכונים דתיים וחילונים לדבר דווקא על הסוגיה הזאת, כי יש בה משהו שאני מרגישה שכן, זאת יהדות. אם אתה שואל אותי מה זה יהדות, זאת. ולאורך הלימוד אני אנסה להראות שזה סותר הרבה מהתפיסות האקטואליות ביחס ליהדות, הרבה ממה שאומרים לנו שזאת יהדות. יהדות לא מה שחשבתם, ולכן נדמה לי שהסיפור הקטן הזה של אונקלוס, דווקא גר, דווקא שבא מבחוץ, שוב, מבט מבחוץ, לא מתוך הביצה, דווקא הסיפור הזה מלמד אותנו כמה דברים, לדעתי עקרוניים, על הזהות שלנו. אומרים שאורח מבחוץ, אורח לרגע רואה כל פגע, אז אונקלוס הוא אורח, ודווקא הוא רואה אורות שאולי אנחנו מבפנים לא כל כך רואים. אז הסוגיה אני מבינה בידי כולכם. אנחנו במסכת עבודה זרה, דף י"א עמוד א', וסיפור, אני אקרא מיד, כלומר ברשותכם, יש את הנוסח בארמית, אני אקרא מיידית בעברית, אפשר לעקוב תוך כדי. אונקלוס בן קלונימוס התגייר. שלח הקיסר, כולם איתי? אונקלוס בר קלונימוס התגייר, אנחנו רצים. שלח הקיסר גדוד של רומאים אחריו לתופסו ולהביאו אליו. בואו נעצור. אונקלוס, אנחנו מכירים אותו מתרגום אונקלוס על התורה, התרגום לארמית שהוא בעצם גם פירוש, והוא נחשב מאוד, נחשב קדוש בלימוד השבועי של 2 מקרא ואחד תרגום. אז זו הכוונה, לימוד של אונקלוס, ואני חייבת לומר שרוב חיי די התעלמתי, מסתכלת על הפרשה, מסתכלת על רש"י, לא בדיוק התרגום לארמית, לא דחוף לי, תרגום לפורטוגזית גם יכול להופיע בצד, כלומר מה לי ולזה? ולאחרונה בשבועות האחרונים, בשבתות בשכונה שבה אנחנו גרים, הפרופסור משה בר אשר, נשיא האקדמיה ללשון עברית, יהודי נפלא, התחיל להעביר שיעור בפרשת שבוע לפני שחרית, כל בוקר בשבת, לפני שחרית הוא מעביר שיעור, וכשבלשן ניגש לטקסט, זה פשוט מדהים לראות, הוא קורא פסוק, קורא אונקלוס, ופה הכל קורא. לא רץ לפרשנים מאוחרים ומוקדמים, וזה בין התרגום לבין, וזה, אני מודה לבושתי, אני בת 31, רק לפני חודש התחלתי להבין את גדלותו של אונקלוס, 31, המם אתכם? לטוב או לרע? רק בחודש האחרון, מהשיעורים השבועיים האלה של פרופסור בר אשר, כל פעם ממש,
כמה פסוקים מהתורה, כמה פסוקים מאונקלוס והשוואה ביניהם, בום, מה הולך שם, איזה פצצות. צריך להיות, שוב, גם בלשן וגם יהודי באמת מיוחד וירא שמיים כדי לשים לב לזה וללמד את זה. אני לא יודעת איפה זה היה עד היום מבחינתי. אז אונקלוס הוא תרגום אונקלוס והוא גר מפורסם, נצר למשפחת הקיסר שמתגייר. הוא עושה פדיחות. הקיסר אומר, מה קורה פה? זה קרוב משפחה שלי והוא בורח לנו ליהודים. והדוד לא מסכים, לא משלים עם הגירות הזאת, ועושה מאמצים להחזיר את אונקלוס למוטב, אליו. וכך ממשיך הסיפור. שלח הקיסר גדוד של רומאים אחריו, לתופסו ולהביאו אליו. משך אותם אונקלוס במקראות, שהביא ודרש לפניהם, והתגיירו. סוף קטע ראשון. כלומר, הם באים, אונקלוס אומר להם כמה פסוקים, בום, מתגיירים. הקיסר לא מתייאש, הוא לא מוותר על אונקלוס כל כך מהר. חזר הקיסר ושלח גדוד רומאים אחר אחריו. אמר להם, אל תאמרו לו ולא דבר, כדי שלא יגרור אתכם בדבריו. ואכן כך עשו ונטלו עמהם. אסור לדבר, איסור דום שתיקה, רק תביאו אותו. כי כבר הבנו שיש לו כוח כשהוא מדבר. אוקיי. כאשר היו הולכים, אמר להם אונקלוס לחיילי הגדוד, אומר לכם מילתא בעלמא, אומר לכם משהו סתם, שאינו לו דרשה. נפיורה, כשהוא, זה פקיד זוטר, מחזיק את הלפיד להאיר לפני האפיפיורה, הפקיד הגבוה יותר. וגם האפיפיור מחזיק את הלפיד לפני הדוכס, וגם הדוכס מחזיק את הלפיד לפני ההגמון, וההגמון מחזיק את הלפיד לפני השליט. מדבר איתם מהחבר'ה שלהם, הוא בכלל מדבר איתם סלנג צבאי. חבר'ה, אתם, חייל פשוט מחזיק את הלפיד לפני המפקד, והמפקד שלו לפני זה, לפני הרמטכ"ל, לפני המלך, לפני הנשיא, הכי, יש איזה היררכיה, כל אחד משרת את השני. ואולם, השליט, האם מחזיק לפיד לפני אנשים? מי ששם נאמבר 1, הג'וקר, מחזיק, לא, אמרו לו, לא. אמר להם, ואילו הקדוש ברוך הוא מחזיק לפיד לפני ישראל, שנאמר, והשם הולך לפניהם יומם וכולי. והשם הולך לפניהם יומם ולילה בעמוד אש להעיר להם. זה הפסוק שהוא אומר להם מספר שמות. התגיירו כולם. סוף הקטע השני. הקטע הראשון הוא אמר להם פסוקים. הקטע השני, סותם ורק אומר להם משהו צבאי כזה, חייל, טוראי לפני הרבט, רבט לפני הסמל, רב אלוף. טוב, אצלנו זה הפוך, הרב אלוף הולך לפני החייל. בום, שומעים את זה, מתגיירים. סיפור שלישי, הקיסר לא מתייאש. חזר הקיסר ושלח גדוד אחר אחריו, אחרי אונקלוס להביאו. אמר להם, אל תדברו איתו דבר, כלום, גם לא מה השעה, גם לא רוצה מסטיק, כלום. כאשר תפסו אותו והלכו, כלומר זה כבר ממש במגב באים, כלומר באים, תופסים, לוקחים, אין מילה. כאשר תפסו אותו והלכו, ראה מזוזה שמונחת על הפתח. אונקלוס כבר משתמש באינסטרומנטים, בכלים, בעניינים פיזיים. ראה מזוזה שמונחת על הפתח, הניח ידו עליה. ואמר להם, מהו זה? אמרו לו, אמור לנו אתה? כבר מפרים את ההבטחה לקיסר. אמר להם, מנהגו של עולם, מלך בשר ודם, יושב מבפנים בארמון, ועבדיו משמרים אותו מבחוץ. ואילו הקדוש ברוך הוא, עבדיו בני ישראל, נמצאים מבפנים בבתיהם, והוא משמרם מבחוץ. שנאמר, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. התגיירו גם הם. שוב לא שלח הקיסר אחריו. את הסיפור המקסים הזה, שעוד מעט טיפה נעמיק בו, סיפר הרב שלמה וולבה, זכר צדיק לברכה, לפני גדוד של צנחנים על אדמת מצרים. ואני מודה שמשם גיליתי את הסיפור הזה. הרב שלמה וולבה, אפשר שיעור שלם לדבר עליו, אישית על חיי הוא השפיע הרבה מאוד, היה, נפטר לפני כמה שנים, היה מכונה המשגיח בעולם הישיבות, החרדי, הליטאי, מה שנקרא תנועת המוסר. פה אנחנו במקום שכולו חסידות, אבל חסידות אפשר לדבר גם על תנועת המוסר. ותנועת המוסר הליטאית, רבי ירוחם ממיר, ישיבת מיר שלפני המלחמה עוד, הרב שלמה וולבה התעצב שם בעולם של עבודת האדם, עבודת המידות, גדלות האדם, וכל ימיו הוא הגיע כאן לארץ, הוא ניסה לשחזר את תנועת המוסר, את הרעיונות שלה, את עבודת המוסר. האם הוא הצליח בתוך החברה החרדית?
יצא לאחרונה ספר מרתק של פרופסור קימי קפלן, ספר חדש של מכון ון ליר על התבססותה של החברה החרדית, ויש שם מאמר מאוד עצוב, אחד הדוקטורנטים שם כותב, למה לא יצאו נגד הרב וולבה בתוך החברה החרדית? כי שיטתו לא תפסה מבחינה כמותית, מבחינה מספרית, הוא לא היה איום. האייפון הוא איום גדול, החרדים לא מפסיקים לצאת נגדו. התפיסה של תנועת המוסר, שהיא תפיסה מרתקת, היא בעצם יותר של עבודת המידות, של עבודה עצמית, לא קנתה לה מספיק שביתה, מספיק מקום כדי שיצאו נגדה. כך קובע אותו חוקר בספר חדש, ונשמע טיעון מרתק. יש פה ושם איים של תנועת המוסר, בית המוסר, הרבה מאוד, כשהרב וולבה בעצמו כפליט אחרי המלחמה הגיע לאיזה בית בשוודיה כפליט, לקח פתק, כתב בית המוסר ושם פתק כזה על הדלת שלו. כלומר, מקום שבו עוסקים בעבודת המוסר ועבודת המידות והתיקון העצמי, כמובן, זה כן עולם שקיים בתוך החברה החרדית, האם הוא השליט, האם הוא הדומיננטי, הלוואי. הרב שלמה וולבה, יותר בשנות ה-60 וה-70, יצא הרבה מאוד החוצה, אל עם ישראל, מה שמכונה העם שבשדות, אל הצבא, לבתי חולים, לקיבוצים, היה לו מאוד מאוד חשוב לדבר, בעיקר אחרי מלחמת ששת הימים ואחרי מלחמת יום כיפור, לדבר עם הציבור שבחוץ. וכך הוא עושה, אחרי מלחמת יום כיפור, שיעור לפני גדוד צנחנים על אדמת מצרים, הוא מגיע לדבר עם גדוד צנחנים, ומה הוא אומר להם שם? את הסיפור הזה, אני מקריאה מתוך הספר שלו, שנקרא עולם הידידות, בשם מוקדם יותר קראו לספר בין ששת לעשור, הוא עושה איזה משחק מילים, כמו בין כסל לעשור, אז הוא אמר שמלחמת יום כיפור זה עשור, נכון, ביום העשירי, ששת זה מלחמת ששת הימים, בין ששת לעשור, זה דברים שבעיניו איזושהי מהפכה שהחברה הישראלית צריכה להפוך מהכוחי ועוצם ידי של 67 לנפילת הקונספציה שלנו ב-73. עם השנים הוא שינה את שם הספר, הוא לא בטוח שכולם הבינו את הבין ששת לעשור, וקרא לספר הזה עולם הידידות. זאת התפיסה שלו הייתה גם כלפי יהדות, הוא אמר שיהדות היא עולם הידידות. מכל מקום הוא מביא את הסיפור, ושם קראתי את הסיפור הזה לראשונה, בתוך הספר הזה, מתוך שיחה שלו על אדמת מצרים, הוא מתמלל אותה אחר כך, וזה מופיע מודפס בספר שלו. ואנחנו נלך ברשותכם יחד איתו עם הביאור שלו, איך הוא מבאר את הסיפור הזה, ואני קצת אוסיף משלי, שוב, מהעולם של האקטואליה ושל החדשות, מה הסיפור הזה בא ללמד אותנו דווקא היום בישראל 2012. אז הוא מתחיל כך, הדברים הם נפלאים. קיסר רומא שולח 3 גדודי חיילים אחרי אונקלוס הגר, וכל 3 מתגיירים, כאשר הם שומעים מאונקלוס מילים ספורות בלבד על תוכן היהדות. בוודאי, אם חיילים כה קשוחים יכולים להתפעל מיידית, הוא גילה להם דברים ממש מפוצצים, נכון? הוא עושה איזה אברקדברה, הוא החיה מתים, הוא המית חולים, אני לא יודעת, הוא פקח עברי, מה הוא עשה שם? נראה לה מה הם 3 הדברים האלה. ואם אנחנו איננו צריכים להתגייר, כך אומר הרב וולבה לחיילים, אנחנו יהודים ברוך השם, אולי נשאב לפחות חיזוק והערה מדברי אונקלוס. את הגדוד הראשון מושך אונקלוס בפסוקים, פסוקים פשוטים מהתורה. באמת יכולים לגייר אדם? כן, תלוי רק איך קוראים אותם. לצערנו, הורים רבים יודעים מניסיונם שילד יכול לבוא מבית הספר ולהגיד, אבא, אמא, היום המורה הצליח להוציא את כל הנשמה מהתנ"ך, אבל את כולה. הוא הפך אותה לפילולוגיה ולטקסט ולדקדוק. בעיקר, הוא אומר, אם יש לעתים כוונה זדונית למורה, לשמור את הילד, לבל תתעורר בו התפעלות דתית חלילה. אם ניגשים כבר אל התנ"ך, קודם כל דואגים להוציא ממנו את כל הנשמה. וממשיך הרב וולבה, התלמוד לא מספר לנו אילו פסוקים אמר אונקלוס לגדוד. נכון? בעצם אומרים לנו, אמר להם מקראות. זה מה שאומר לנו במקור, אמר להם מקראות. ופה הרב וולבה אומר לחיילים, בואו נחשוב, מה הוא היה יכול לומר להם? איזה פסוק? אפשר לומר לאדם כמה פסוקים ספורים שיהפוך לו את כל תפיסת עולמו. מה בן אדם יכול להגיד? פסוק שככה גורם לאדם ללכת אחרי הבן אדם שהוא בא בכלל לשבות אותו ולהחזיר אותו אל הקיסר. הרב וולבה מעלה כמה השערות. אולי הצביע למשל אונקלוס על ברכת כהנים. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. הדברים הפליאו אותם. השם מברך את האדם, הוא שומר לאדם את מה שנותן לו, הוא מאיר אליך פנים, אליך האדם, הוא נותן לך שלום עם עצמך, עם סביבתך, והכהנים מברכים כך את העם. האם אין הדברים מעוררים רטט בנשמה? תפיסה של ברכת כהנים במקורה היא בעצם עומדים אנשים, תפקידם לברך את עם ישראל באהבה, הם מברכים על כך שהם מברכים באהבה, ואומרים פסוקים עתיקים של שמירה, של אהבה ושל ברכה.
בצורה המקורית אומר הרב וולבה, אומר אונקלוס, אולי, אם זה היה הפסוק שהוא בחר, הדבר הזה מעורר וואו, מעורר פליאה, מעורר רטט בנשמה. היום אני יכולה לספר לכם מהתפיסה היום של היהדות היא לא של איזושהי ברכה שהיא טובה לאדם, טובה לקדוש ברוך הוא. זכור לי שאחרי פטירת הרב כדורי הגעתי לאולפן של תוכנית בוקר, ביום שאחרי הזמינו אותי לאולפן תוכנית הבוקר לפרשן את פטירת זקן המקובלים, ופונה אליי המגיש חמור סבר, חייב לדעת תשובה לשאלה, אם כן סיוון, מי אם כן יהיה זקן המקובלים הבא? אמרתי לו בוא נלך לבית אבות, נבדוק מי הכי מבוגר, מה זה זקן המקובלים? התקשורת החליטה שיש תואר זקן המקובלים, ועכשיו נבדוק מי הוא זקן המקובלים הבא, זה ממש, זה עוד כלום לעומת שיחה שהייתה לי לאחרונה, עם ידידה דווקא בכלל לא מתחום התקשורת, אבל שוב, כולנו שטופי מוח מההלוך ילך, מהזמזומים שמזמזמים לנו באשר מה זה יהדות. מישהי נחמדה מאוד, אפילו מוכרת למדי בפרהסיה הישראלית, אני לא אגיד כרגע את שמה, שניגשה ושאלה אותי האם יש לי בבא טוב. האם יש לי בבא טוב בשבילה. וניסיתי לאפיין, דווקא אני במצבים כאלה אוהבת ככה, לשתוק בואי נזרום, למה את מתכוונת? בואי איזה, תמיד זה יוצא לי מזה אחר כך איזה סיפור טוב. מה את מתכוונת? מה זה בבא טוב? והיא אומרת לי, תשמעי, הבבא ההוא, לא משנה עכשיו מי, הוא טוב רק על העבר. אני אומרת לה, מה זאת אומרת? היא אומרת, תשמעי, את באה אליו. ואז הוא אומר לך, את נשואה, יש לך 3 ילדים ואת מרוויחה כך וכך. אבל את זה אני כבר יודעת, נכון שהוא צודק, אבל את זה אני כבר יודעת. אני צריכה בבא שטוב על העתיד, לא בבא שטוב על העבר. אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודעת, כי מה, לא ידעתי לאן לפתח את השיחה, אבל היה לי חשוב להקשיב באשר לתפיסות. ולמה היא באה אליי? כי אני דתייה, אני חוזרת בתשובה, אני ודאי אביא לבבא שלא טוב רק על העבר, הוא יהיה טוב גם על העתיד. ואם לא, אז טוב, אין לי, נו, אני לא רצינית, נו, דתיים האלה, אין לי מי, תראו מה זה, הולך ופוחת הדור, היא הלכה והמשיכה לחפש, בטוחה שמישהו מצא לה את הבבא שטוב על העבר, ולא שטוב רק על העתיד. אבל היא אמרה את זה בשיא הרצינות, ועוד במין אחוות, כאילו, אל תראי אותי ככה, הנה, סבא שלי היה רב, אני מחפשת בבא שטוב על העבר, טוב על העתיד. תפיסה שלנו, הציבורית היומיומית היא בערך במחוזות האלה, ואני כבר לא מדברת על שיר הכפירה הגדול שמשתולל פה בשנים האחרונות, מי שמאמין לא מפחד. אין מילים יותר בעייתיות לדעתי מבחינה אמונית. מי שמאמין לא מפחד, מי שמאמין כן מפחד. וממה הכי מפחד מי שמאמין? מי שמאמין כן מפחד, מה המשך השיר רבותיי? את האמונה לאבד. מי שמאמין כן מפחד את האמונה לאבד. מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד. אוקיי. עד כאן ברכת כהנים, אופציה ראשונה. אבל ממשיך הרב וולבה, עד כאן זה היה אני, סגרתי סוגריים. ממשיך הרב וולבה ואומר, אולי בכלל יראה להם אונקלוס פסוק אחר, פסוק זה. ועשית הישר והטוב בעיני השם למען ייטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע השם לאבותיך. אולי זה הפסוק. הרב וולבה אומר, גם בפסוק הזה יש כוח מאוד גדול. מה מיוחד בפסוק הזה, ועשית הישר והטוב? ועשית הישר והטוב, זה אומר שיש משהו שהוא מעבר לקיום הטכני של המצוות, כך מסביר הרב וולבה, זה לא תעשה X או תעשה Y, גם, אבל ועשית הישר והטוב באופן כללי. הרמב"ן גם כותב על המשפט הזה, זהו עניין גדול. אי אפשר להזכיר בתורה את כל הנהגות האדם עם שכניו ורעיו, את כל מסעו ומתנו, את כל תיקוני היישוב והמדינות כולם. כלומר, אפשר להגיד לך, ממשיך הרמב"ם ואומר, אפשר להגיד, לא תלך רכיל, לא תיקום, לא תיטור, לא תקלל חירש, מפני שיבה תקום וכיוצא בהם וכיוצא בהם. אפשר להגיד לנו המון דברים, אבל אם לא נקלוט שזה, אוקיי, ומה אני, כאילו, אז אם לא תקלל חירש, אבל פיסח, כן, כלומר, אתה תמיד יכול לא להבין את המהות היותר כוללת של הדברים. ועשית הישר והטוב, זה אומר, מרוב פרטים תקלוט את המהות ותמיד תתנהג, גם אם אין לך הוראות ספציפיות. ולכן, וזה פסוק שני, שמציע הרב וולבה, אולי את זה אונקלוס אמר להם, אולי זה משך אותם. ומה הפסוק השלישי? שהוא מציע, הוא מציע אופציה, זאת האופציה השלישית, שהוא מתאר לעצמו, הוא אומר לנו, אלה פסוקים אני במקום אונקלוס, הייתי אומר, לא לחיילים שם, לכם, הרי הוא מדבר מול חיילים, הוא עושה פה משחק מאוד מעניין, הם חיילים גויים, אנחנו יהודים, אבל בעצם מדבר הרב וולבה מול חיילים שמאוד מאוד רחוקים מעולמו, ועל אדמת מצרים הוא בעצם כאילו סחבק, אבל אומר להם מה שהוא חושב שצריך להגיד גם לאדם זר, כי גם הם זרים למדי לתפיסת העולם הזאת. כך הוא בעצם מלמד אותם מה אונקלוס כאילו היה מלמד.
ואז הוא ממשיך, וזו האופציה השלישית בה הוא חותם את החלק הראשון. אמרנו, בחלק הראשון אונקלוס אומר פסוקים. הרב וולבה אומר, אולי הראה להם אונקלוס דווקא את פרק י"ט בספר ויקרא. פרק שכותרתו היא קדושים תהיו. ואז, התורה אומרת שהם קדושים תהיו, אז הרומאים בטח ציפו לשמוע שהקדושה הזאת מחייבת אותם להביא קורבנות, לתת הרבה מתנות לכהנים, נכון? להסתגף, להתנזר מהעולם. כמה הם הופתעו לשמוע מה תוכן הקדושה לפי אלוקי ישראל. ופה הרב וולבה מביא את כל חלקים נרחבים בפרק י"ט בויקרא. מה זה קדושים תהיו? איך מתקדשים? איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. אל תפנו אל האלילים. לא תחלה פאת שדך, לקצור, ולקט קצירך לא תלקט, וחרמך לא תעולל. לעני ולגר תעזוב אותם. לא תגנובו, לא תכחשו, לא תשקרו איש בעמיתו, לא תשבעו בשמי לשקר. לא תעשוק את רעך, לא תגזול, לא תלין פעולת שכיר, לא תקלל חרש, לפני עיוור לא תיתן מכשול, לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל, לא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך. כך מתקדשים, אומר הרב וולבה. את זה קרא בפניהם אונקלוס, קדושים תהיו, כך מתקדשים, והם בוודאי השתוממו, ומי שאוזניים לו, ומי שליבו לא אטום, באמת יכול להתגייר מפסוקים אלה, ואין בזה כל פלא. כלומר, התורה עצמה, אומר הרב וולבה, עושה משהו. אל תדבר איתי השקפה, אל תדבר איתי סוציולוגיה, תיאולוגיה, גם לא צו פיוס, גם לא למצוא את האמצע בינינו. בואו נדבר על התורה, היא מעל שנינו, אני מניחה. בואו נדבר על זה. והנה מזה, אנשים מגיעים למסקנות מרחיקות לכת תוך דקות. זה החלק הראשון. אוקיי, זה לא, הקיסר מפסיד, נכון? 1-0 לאונקלוס בסופו של חלק זה. ממשיכים אל החלק השני. מה קורה שם, מה הוא אומר לגדוד השני? בואו נזכר רגע ביחד. הגדוד השני, אנחנו בעניין של התארים הצבאיים, של ההיררכיה, נכון? בעצם בא אונקלוס ואומר, התורה, נתרגם את זה לימינו, נפיורה, בפיורה, נכון, המגד, המח"ט, האלוף, הרב, כל אחד בקטגוריה הצבאית לצורך העניין, מוריד את הראש לפני השני, או בעצם משרת את השני, נכון? כלומר, עובד אצל השני. ופה אומר להם אונקלוס, ופה אני שוב רצה לפי שוב דברי הרב וולבה על אדמת מצרים על הסיפור הזה. אונקלוס ניסה להפוך את כל התפיסה שלהם לגבי דת ועבודת אלוקים. מהזמן העתיק ועד היום, יש אנשים שחושבים שצריך לכבד את אלוקים, כי החיים והמוות בידו. מי שלא מכבדו כראוי, צפוי לעונש, ואולי זה יתנקם בחייו. לכן רואים בדת, הוא כותב דת במרכאות, את האמצעי שבו מכבדים אלוקים. כמו שמכבדים מלך, למה מכבדים את המלך? כדי להפיק תועלת, לחיות, לקבל פרסים, ככה מכבדים את אלוקים. זה נמשל שגם אנחנו משתמשים בו הרבה, נכון? משל למלך, ובכל זאת, אומר הרב וולבה, ושימו לב שהוא כותב את המילה דת במרכאות, תמיד את המילה דת הוא כותב במרכאות, הוא לא הסכים להגדרה שיהדות היא דת, כשהוא מדבר על הדת הנוצרית הוא לא כותב אותה במרכאות, כשהוא מתייחס ליהדות הוא כותב את זה במרכאות. שאלתי תלמידים שלו למה, יש לזה הרבה הסברים, הוא לא ראה ביהדות דת, זאת אומרת דת זה לא אוסף הוראות של מכונת כביסה, זה לא איזה הוראות טכניות לאיך לנהוג, אני לא רואה ביהדות דת. מה היא כן? טוב, כתב על זה ספרי ספרים. אבל שוב, נחזור למשל הכי בסיסי, מה זה? בגן של הילדים שלי, הגננת מלמדת את זה כל היום. מלך, אז איך עומדים לפני המלך, איך מתפללים, הכל נכון. ובכל זאת הוא ניסה טיפה לאתגר להם את התפיסה האלילית הזאת, והוא ממשיך ואומר ככה. אונקלוס אומר, תראה, בצבא, נכון, בעל השררה הנמוכה תמיד מחזיק את הנר בפני בעל הדרגה הגבוהה יותר, עד שמגיעים אל הקיסר, הבוס שלכם ששלח אתכם לפה. נהפוך הוא אצלנו. השם נושא את הנר בפני האדם. השם הולך לפניהם להעיר להם, נכון? הוא מביא להם את הפסוק הזה. וזהו בניין אב לכל התפיסה היהודית. התורה היא לא אופן ואמצעי לכבד את אלוקים. התורה היא הנר והאור שאלוקים מושיט לנו כדי לכבד את עצמנו. זאת לא מליצה. כך הוא אומר להם, הוא אולי יצליח לחיות גם ככה, אבל הוא אומר, זאת לא מליצה. זאת המציאות שלנו. מי שיעסוק בתורה ירגיש זאת בעצמו. ומי שזוכה לקיים מצווה אחת כראוי, מרגיש איך היא מאירה לו. לא איך הוא עובד אותה, איך היא עובדת אותו. והוא ממשיך, זה הרב וולבה ממשיך מול החיילים.
יש בתורה אורות שונים, יש מצוות שמתארות את הגוף, כמו חוקים שנוגעים למאכלים. יש מצוות שמתארות אותנו ממידות רעות, כמו מה שציטטנו קודם, מפרשת קדושים תהיו. יש מצוות שמאירות את הלב בהרגשה נעלה, כמו תפילין, שבת, ימים טובים, ימי הדין. יש מצוות שמאירות את היחסים החברתיים והמדיניים, כמו המשפטים בתורה, כן, הדינים. ממש כל אחד יכול לנסות בעצמו ולהיווכח. איך לימוד תורה יפתח את מוחו וליבו. הקדוש ברוך הוא לא דורש עבודה לעצמו, הוא המאיר לנו. יסוד מהפכני כזה משך מיד את החיילים, ואכן הגדוד הרומאי ששמע את הבשורה הזו מפיו של אונקלוס, מיד התגייר כולו. שזה, כל הסיפור הזה מעניין. אונקלוס לא אומר להם, כלומר כבר אסור לו לדבר איתם, נכון? אז מה הוא אומר להם? מתחיל איתם בסלנג צבאי. איך זה אצלכם בצבא? נכון, טה-טה-טה-טם, כאילו דיבורי גולני במילואים. הופ, מתוך זה כבר מגיע איתם אני זוכרת, אפרופו הנר, מי שמחזיק נר למישהו, בעלי שירת שירות קרבי בפוער בעיתון במחנה, בצבא, ואחד הסיפורים, ואני לא אגלה לכם שוב איזה אלוף מדובר, אני פה שומרת על כבודם של רבנים ושל אלופים לאורך ההרצאה הזאת, אבל היום הוא אלוף במיל בצה"ל, הגיע יום אחד לבקר בעיתון במחנה. בא לביקור במערכת, בסדר, צחצחו, מירקו את המרקרים, את העטים, את המקלדות, הכל היה ערוך ומוכן לפקודתו, הוא נכנס, בעלי קיבל משימה מאוד יפה, כשאותו אלוף סיים את הסיור, שמו את בעלי תורן מעלית. מה זה תורן מעלית? זה היה במגדל כזה, המערכת במחנה לא בדיוק יושבת בביסלר, מגדל בתל אביב. הוא היה צריך לשבת ליד המעלית ולשמור שכשהאלוף מגיע, המעלית תחכה. האלוף לא ישב ויחכה שהמעלית תגיע, עולים, יורדים, יש מקום, אין מקום. כלומר, מה שבעלי עשה זה, החזיק מעלית, במשך, אני לא יודעת, נגיד, סוף הפגישה, 20-30 דקות, לא יודעים בדיוק מתי הוא יצא, מרגע שאפשרי שבו כבוד האלוף והפמליה ירצו ללכת, צריך מעלית פתוחה במסדרון. עכשיו, איך עושים את זה? הוא אומר, באותו יום קיללו אותי מאות אנשים, אני עוצר אותם, טוב, לא, תמשיכו. עוד פעם עוצר, הם יורדים, הם עולים, לא, תמשיכו. כלומר, הוא בכוננות מעלית. אפרופו, כן, הרב"ט, מי שצריך להעיר, זה, הסיפור הזה עורר בו את האסוציאציה הזו, כלומר המון כיבודים יש בצבא, המון כאילו טקס, לא רק בצבא, בפוליטיקה, בכל תחום היררכי כזה, אז אולי זה היה צבא, היום יש תחומים אחרים של סלבריטאות, של כל מיני תחומים שיש בהם היררכיות אנושיות, ובא אונקלוס ואומר תהפכו את זה, לא, אם תרצו, הקדוש ברוך הוא עומד ושומר לך את המעלית כל הזמן. בוא, אני שומר לך שהמעלית תחכה לך. כלומר, כל התפיסה הזאת שהתורה היא סוג של אור, וזה גם די מהפכני. כלומר, התפיסה, שוב, הדימוי הציבורי הוא עול, כפייה, אני כבר לא אומרת פרימיטיביות, משהו מעיק. ודאי לא משהו שאתה צריך כל הזמן לעשות דברים, שיש לך חשק, שאין לך חשק. יש סיפור ידוע על הרב וולבה שלא היה יכול, הרבה פעמים נהוג להצמיד תפילת מנחה ותפילת ערבית, כבר יאללה, לעשות וי כפול בערב, והרב וולבה לא היה יכול להתפעל מנחה כל כך מאוחר, הוא אומר, עוברות כל כך הרבה שעות, משחרית ועד מנחה, זה כאילו יום שלם לא דיברתי עם הקדוש ברוך הוא היה נוהג להתפעל מנחה בצהריים, כלומר לשבור את היום בשיחה עם השם, ערבית זה ערבית, שחרית זה שחרית, לא צריך לסדר את זה, להצמיד את זה, שניים במחיר אחד, להפך, שוב, אם התפיסה היא שזה אור, אז אתה רוצה, ואם התפיסה היא יאללה, וי ועוד וי, אז ודאי שיותר קל להצמיד מנחה וערבית. זה סופו של הסיפור השני של אונקלוס. הבנו מה המסר שהוא העביר כאן. בהתחלה זה הפסוקים, עכשיו זה כבר איזו תפיסה כללית של מה זה בכלל עבודת אלוקים. בניגוד לתפיסת העולם האלילי שככה עובד את האחר, פה בעצם במרכאות עובדים אצלך. במרכאות, כן? מה קורה בסיפור השלישי? בואו ננסה לראות מה כאילו זה עלייה ברמה או ירידה ברמה. סיפור השלישי, אוקיי, הוא שולח שוב הקיסר ואומר אל תדברו איתו דבר, הפעם אל תדברו איתו בכלל, והם באים ותופסים אותו, אמרנו, אני מדמיינת את זה, תופסים ידיים, תופסים רגליים, דום שתיקה, הם כבר מתודרכים, תחשבו איזה סיפורים כבר הולכים במחנה של הקיסר על זה, 2 גדודים הלכו, אנחנו לא ניפול בפח, אנחנו כבר יודעים לא לפתוח את הפה, לא לדבר איתו, שום דבר, באים, תופסים אותו. אונקלוס
מזוזה משמשת אותו שוב לעשות את מה שעשה. הרובד השלישי הוא כזה בעצם, ושוב אני חוזרת ככה לביאור של הרב וולבה, אבל אני חושבת שזה די הפשט, די מה שנאמר פה. עם הגדוד השלישי, אונקלוס מרחיק לכת עוד יותר. אסור להם לדבר איתו, אסור להם אפילו לענות. כלומר, הוא גם יכול להגיד, רוצים מסטיק? כי אצלנו, השם שלנו הוא לועס אותנו, לא אנחנו לועסים אותו. כלומר, למה הוא כבר יכול לקחת את זה? לאיזה דרך יצירתית הוא יכול לפתח את השיחה עם אנשים שאסור להם לדבר איתו? אונקלוס עוצר ליד המזוזה ואומר, שוב, מתייחס לתפיסות הפרימיטיביות שלהם, אצלכם המלך בפנים ועבדיו שומרים אותו מבחוץ. אנחנו רגילים לזה שוב, תמיד מלך ומלך, מי ראה על מה? ראינו את מלכת אנגליה שלא יודעת להתלבש לחתונות של הבנים שלה, כלומר איזה מלך ראינו במובן של מלכות בימינו. באמת הדימוי הזה היום הוא קשה לפעמים לתפיסם, שלטון של מלכות, אפילו מלך ירדן, זה דברים שהם לא, אתה מסתכל על פוליטיקאים, אבל אתה כן רואה מנגנוני הבטחה היום, כלומר אתה רואה, אני זוכרת בכנסת, הרבה פעמים שראיתי את אולמרט עובר, זה לא אולמרט עובר, זה 30 מאבטחים נעים, ואז אתה רואה שאולמרט עובר בפנים. אני זוכרת מימונה מסוימת, ששלחו אותי לסקר מימונה, שאולמרט ביקר בה, במו עיניי ראיתי שעשו שיקוף למופלטות. כן, כן. כלומר, בעצם, יש פה משהו שאנחנו חיים בחברה מאוד מאובטחת, לצורך העניין, אני אנסה לדמיין את זה לימינו, לזאת הכוונה. מלך בפנים, ועבדיו שומרים אותו מבחוץ. מי מכיר את ביבי, שאנחנו גרים שם באזור, אני שומעת את הפמליה של ביבי, יוצאת ולא, יצא לכם פעם לראות? אז הדבר הזה. צ'קלקות, עניינים. עכשיו, אני אומרת לכם, זה הדבר הכי לא בטיחותי, אני לא מומחית בהבטחה. שימו אותו באיזה סטיישן, תסיעו אותו, מי ידע? אתה מצהיר, פה ראש ממשלת ישראל, בן שלי יודע את התנועות של ראש הממשלה. כלומר, משהו פה, מרוב הבטחה זה כבר נהיה, אני לא יודעת מה מאובטח כל כך בזה, אבל אוקיי, זה אני באמת קטונתי ולא מתעסקת בהבטחה. התחושה אישית שלי היא שכל המדינה יודעת לאן ראש הממשלה שלה זז כל הזמן, הרבה יותר מאשר איך אני זזה, כלומר, משהו פה מצהיר על זה. אז אנחנו אבל עדיין בימי המלוכה, לא בימי ההבטחה, מלך בפנים ועבדיו שומרים אותו מבחוץ. זו התפיסה המקובלת באותם ימים. הרי איך זה יכול להיות אחרת? מקומו של מלך בתוך הארמון, על כיסא המלכות, ומסביב צריך תפארת, הוד, הדר, שומרים. אומר הרב וולבה לחיילים, ואומר אונקלוס לחיילים אז, לא כן בורא עולם. הוא הושיב בנקודה הפנימית של עולמו את האדם. את האדם הוא עשה עיקר, והאדם הוא הפותח והסוגר לשפע האלוקי שיורד אל העולם. כלומר, לא השם במרכז ואנחנו סביבו, אלא האדם במרכז מוריד את השפע לעולם. אנחנו מאמינים בהשגחה פרטית, אומר הרב וולבה לחיילים, הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. בא אונקלוס ללמד אותנו, מהי אותה השגחה? נורא קל להגיד, השגחה עליונה והכל כתוב והכל מכתוב. מהי אותה השגחה? מהי מטרתה? מטרתה היא שהכל תלוי במעשי האדם. עוד פעם, השגחה זה לא אומר שהשם קובע מה יקרה, אלא שהאדם קובע מה יקרה. מי מושגח פה? מי משגיח על מי? כן, הוא ממשיך ואומר, חז"ל קובעים זאת באופן מפורש. כתוב, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, הם מוסיפים כוח בפמליה של מעלה. כלומר, אם ישראל נוהגים באופן הנכון, הם מוסיפים כוח לכאורה שם בעולמות העליונים. ובזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, הם מתישים את פמליה של מעלה, הם מעיפים אותו, את הקדוש ברוך הוא, עם השטויות שלנו, עם ההתנהגות שלו, מתישים שם את המצב. כלומר, כל היחס הזה שיש ש"ג מחוץ למחנה, ועליו לפעמים גם זורקים את האשמה, מתהפך. המזוזה, בקטע הזה, המזוזה היא קשר בין הפנים לבין החוץ. מזוזה אומרת, שוב, לא אתם שומרים על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שומר עליכם מבחוץ, אתם העיקר, אתם במרכז, אתם המלך. הוא כאילו אומר את זה לכאלה תוראים פשוטים ומסכנים, המג"בניקים האחרונים שעוד נשארו לקיסר, שומעים כזה דבר, אנחנו במרכז, עלינו שומרים, זה היפוך שלם מכל מה שאנחנו מכירים בקיסר שלנו. והרב וולבה אומר, זאת בדיוק המעלה שאלוקים רוצה להקנות לעם ישראל, שתהיה להם פנימיות, שלא יתרגשו מהעולם החיצוני בלבד, זה הקטע של המזוזה, אלא שיהיה להם תוכן פנימי, שהם יהיו בעלי השגה גדולה ברוחניות, אנשי מעלה, אנשי חסידות, אנשי ענווה, כל זה בעצם רומז אונקלוס. יש פה איזה מזוזה, ואלוקים שומרם מבחוץ, הוא שומר על עמו, שלא ישכח את תפקידו, להיות עם פנימי,
כלומר שלא ישכח שיש לו איזה תפקיד להיות משהו אחר, ולא יחליף אותו בכל הזוהר החיצוני של התהילה, הפרסום, ההון, התענוגים. והפנימיות הזו אכן צריכה שמירה, כי העולם בחוץ מקסים בתענוגיו הססגוניים. זאת ההשגחה העליונה, זאת ההשגחה, לעמוד בחוץ ולשמור על עם ישראל בפנים. אני יכולה להגיד לכם שאחד הביטויים שהכי עצבנו אותי כשהתחלתי להכיר נשים חרדיות, לא הכרתי בצעירותי, זה היה ביטוי שהיה נראה לי ביטוי נורא יחנה פעם, זה כזה, זה הולך ככה, זה הולך עם אינפוף ועם היד ככה, זה הולך כזה, זה לא נכנס אליי הביתה. זה לא נכנס אליי הביתה. עיתון מסוים, שיר מסוים, ספר מסוים, זה לא נכנס אליי הביתה. זה מאוד עצבן אותי לפני שנים, ואני מוצאת את עצמי לאחרונה, אולי בלי אינפוף, אומרת את זה הרבה מאוד פעמים, אני כבר אימא לארבעה ברוך השם, זה לא נכנס אליי הביתה. ופתאום זה כיף להגיד את זה, אולי נהייתי בעצמי זה יחנה, יכול להיות, אבל לא, זה לא נכנס אליי הביתה. אני לא מדברת רק על זבל של ריאליטי, ברור, בסדר, כל אחד רוצה שהילדים שלו ושהוא עצמו יהיה מנותק מהזבל המשתולל ומסתבל תרבות ובידור בחוץ. אני מדברת על דברים הרבה יותר עדינים, ואתה יכול להגיד איזה משחק חדש, איזה מילה שהילד מביא מהגן. אנחנו בעידן שבו כולם רוצים להיכנס אליך הביתה, נכון? כולם רוצים להיכנס אליך הביתה, וכל הזמן. אנחנו בעולם קפיטליסטי. עולם קפיטליסטי הוא קודם כל מתנגד לשבת. למה לנוח שביעית מהזמן? בוא תקנה, בוא תעבוד, בוא תיצור, בוא תייצר. אני צריך את הארנק שלך, אני צריך שתגלוש, אני צריך שתקליק. מציאות מסביב מתנגדת לזה. שוב, אומר הרב וולבה, זאת השמירה מבחוץ. תגן על הפנימיות שלך. עולם מבחוץ, ודאי מתנגד לכשרות. מה, אתה דפוק, אתה לא אוכל חצי מהדברים שיש בעולם, אתה יודע כמה זה טעים, אתה יודע כמה זה טוב, בוא תגהץ. עולם מבחוץ ודאי מתנגד להרבה מאוד ערכים של משפחה, של חינוך, של צניעות, כל מה לשון הרע, הכל, תחשבו איך זה דופק המון פורמטים שם בחוץ, הערכים היהודיים האלה. זה ממש דופק הרבה כסף. שם בחוץ, להרבה מאוד אנשים, האמירה, לא, אני לא ככה, לא, אני לא ככה, כלומר, זו אותה שמירה על הזהות הפנימית שלנו, שהיא סותרת. אני לא יודעת אם אתם עוקבים אחרי דבר מרתק שקורה, סביב הצטרפותו של הרב שי פירון למפלגת יאיר לפיד. עוקבים פה, מכירים, אני לא רוצה לגלוש לפוליטיקה ולהגיד מה דעתי על המהלך הזה, לכן לא רוצה פה לפרשן את המהלך. הרב שי בחור, לא, אנחנו באירוע, לא, אני אגיד לכם מה מרתק במהלך הזה, בסדר? אני פגשתי את הרב שי באיזושהי חתונה לפני איזה שבועיים, לא משנה, אמרתי לו, התחלתי להגיד לו את דעתי, אמרנו נדבר על זה. אמרנו, אני ובעלי פגשנו שם ביציאה מאיזה חתונה, ואמרנו, טוב, נקבע, יש לנו כמובן הרבה מה לומר, נדבר, הוא תמיד פתוח לשמוע, פתוח זה, בסדר, מצוין. באמת, בן אדם חיובי וערכי ומעניין, עובדה, מעניין אותי להגיד לו את דעתי, מעניין אותי לשמוע את דעתו, אמרנו, נדבר על זה. הוא אמר לי, אוי, אני בטח לפני התקפה גדולה, התקפה של מי? של הציבור הדתי, איך אתה הולך עם לפיד? מה התקפה הגדולה שהרב שי נתקל בה בשבועיים האחרונים? התקפה אדירה מצד הציבור החילוני. מי שקצת עוקב ברשת, בפייסבוק, באינטרנט, מה שקורה, וגם בתקשורת הממוסדת יותר, אחרי מה שקורה, זה מאוד עצוב, כי זה בעצם מראה מה תוקפים אותו, מלא סוגיות, הולכים 20 שנה אחורה, תשובות הלכתיות שהוא נתן, מכירים את השוט אס-אמס הזה? הרב, האם להתאסלם? לא. הרב, האם להתנצר? גם לא. תקרא מסילת ישרים, יהיה בסדר. זה, פעם היה רמב"ם, היום פוסקים הלכה בזה, בסדר. אז יש כזה דבר, דווקא לא ב-SMSים, הוא ענה במייל, זה הרבה יותר מעמיק, זה תשובה של 100 מילה במייל, מותר, לגיטימי, יפה, אנשים שואלים אותו שאלות במייל, והוא עונה. ועכשיו אנשים הולכים 20 שנה אחורה, ומוציאים, דוגמים לו כל מיני התבטאויות. דוגמה, אדם פותח חנות תכשיטים, ורוצה לשים דוגמנית בפתיחה של החנות תכשיטים, בשער, עם תכשיטים עליה. לא הרב אלישיב אומר לו לא, לא הרב שרמן מהגיורים אומר לו לא, לא הרב שח אומר לו לא, לא הרב מלובביץ' אומר לו לא, לא הבבא סאלי אומר לו לא. הרב שי פירון כותב לו, התפיסה היהודית מה לעשות לא משתלבת בתפיסת היופי החיצוני, ואתה ידידי, אם אתה שואל אותי לעצתי, לא תשים תמונה של דוגמנית בשערה של חנות תכשיטים. בום! כל הפייסבוק.
הדרת נשים, קיפוח נשים, הרב המסית, יאיר לפיד, איך אתה לוקח מספר 2 חשוך כזה, מצנזר תמונות אישה, שם עליהם רעלות, והרב שי צריך להצטדק פתאום, חצי מזמנו, הבן אדם משקיע בלענות לכל מיני טמבלי פייסבוק, תקשיבו אותי, לא התכוונתי, הוא שאל אותי שאלה הלכתית, אני לא הולך ומרסס על שלטים, אני בעד חופש ביטוי, אבל אישית, אני לא חושב שצריך לשים דוגמניות, כמו שהתנועה הפמיניסטית לא חושבת, לא נעים לי, תראו, גם פה, גם שם, הסברים על גבי הסברים. המון שאלות הלכתיות כאלה קטנות, שאנשים שואלים אותו, שברורה תשובתו כאדם אורתודוקסי. זה פשוט גרם לי בשבועות האחרונים לתהות, שוב, אפרופו, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על יהדות. כי הוא נחמד ומחייך ואין לו זקן, אז חשבת, אתם יודעים כמה דברים, הרב שי פירון, בואו, אני יכולה לתת 20 סקופים לכל מי שמחפש ל10 השנים הקרובות. הרב שי פירון חושב שצריך לקום בבוקר, לשפוך מים 3 פעמים על כל יד. איזה פרימיטיבי יאיר לפיד לקח למספר 2. הרב שי פירון, אם בשבת המסגן שלו יתקלקל, ישב בחום ולא ידליק את המסגן שלו. יזיע, כמו חמור, יזיע, לא ידליק את המסגן. עונג שבת, לא, הוא פרימיטיבי, הוא לא ידליק את המסגן. אתם יודעים כמה סקופים אפשר להוציא מהשולחן ערוך? כמה סקופים אפשר להוציא על הרב הכי נחמד, הכי מתון, הכי חבר של יאיר? זה עצוב, מה שקורה פה בשבועות האחרונים, זה כאילו אומר, אנחנו באמת לא מדברים את אותה שפה. אם הולכים ועושים עליהום לבן אדם, שוב, בלי קשר להם, יש עתיד, אין עתיד למפלגה הזאת, אבל הבן אדם, כלומר, אין לגיטימיות לרב, שוב, הכי פייסן, הוא מספר 2 של יאיר לפיד, אין דרך אחרת להגיד את זה, אין לגיטימיות לקיומו כרב אורתודוקסי במדינת ישראל, כי הוא אמר ככה, והוא אמר ככה, מישהו, שהוא כותב שם למישהו על מישהו שמתמנה להיות שופט, מישהו שהציעו לו לכהונת משפט, והוא כותב לו, צריך להתייעץ עם רב, יש עניינים של משפט עברי, זה לא פשוט, אתה צריך לחשוב, מצד אחד יש בזה ברכה גדולה, מצד שני זה, גם על זה, הרב הקיצוני, הוא נגד מערכת המשפט. כלומר, אם אנחנו 20 שנה מתעסקים ביורקים בבית שמש, ולא מדברים, למה 20? 64 שנה, לא מדברים על יהדות, פתאום עולה לגדולה איזה רב, ואנחנו מגלים, וואו, גם הוא כזה. כלומר, יש פה איזה מטען שלם שאנחנו לא מפצחים אותו, לא מדברים עליו כל הזמן, וזה פתאום מפחיד אותנו. אנחנו מסיימים את הסיפור השלישי הזה, אני סוגר את הסוגריים האלה כי איך היינו בלא נכנס אליי הביתה, שאני היום אומרת את זה בגאווה, שכולם רוצים להיכנס אלינו הביתה, והנה אומר לך אפילו הרב שי פירון, אתה לא יכול לשים דוגמנית פה ובשבת, לא חמוד, גם אם המסעדה שלך מאוד רווחית אתה לא יכול, וגם אם נורא בא לך קפה, אחרי סטייק אתה גם לא יכול, שמעתי שגם את זה הוא לא מתיר. תיקח גוי, אז עוד יותר גרוע. כן, בדיוק, יש המון, אני אומרת שוב, אפשר לסרוק יחד את השולחן ערוך ולהוציא המון כותרות שהן לא פוליטיקלי קורקט בישראל 2012. חלקן מתוך הבנה לקויה, וחלקן באמת יש פה תפיסת עולם שלא משתלבת ב100% ביחד. בואו נדבר על זה בצורה עמוקה, לא בפינג פונג מטומטם כזה, הוא אמר ככה, תפסתי אותו בציטוט, לא, הוא תפס אותי בציטוט, לא, אתה פרימיטיבי, לא, אתה... אוקיי. אני רוצה לסיים דווקא בציטוט של הרב וולבה על 3 הסיפורים האלה, כי בעצם, נסיים את זה ואז נחזור על כל מה שבעצם הוא אומר לנו. מה אומר לנו אונקלוס, מה אומר לנו פה הרב וולבה, ומה אולי אנחנו יכולים להגיד לעצמנו. אבל, רגע, היינו בשמירה מבחוץ. בשמירה מבחוץ. ואז הוא אומר, אין אלוקים זקוק לעבודה שלנו. אנחנו חוזרים לזה שהמזוזה שומרת עלינו ולא אנחנו שומרים עליה. לצורך העניין היא עובדת אותנו ולא אנחנו עובדים אותה. אין האלוקים זקוק לעבודתנו חס וחלילה. הוא לא הופיע על הר סיני כי הוא חסר משהו. הוא העיר לנו. הוא נושא את הנר בפנינו והוא מאיר לנו את תורה הפנימי של התורה כדי לבנות בקרבנו עולם פנימי גדול, עמוק, רחב ומואר. בפנימיות הארמון של העולם הושיב הקדוש ברוך הוא אותנו, הוא משמר אותנו מבחוץ. ודי בידיעה זו לגייר גויים רבים. כלומר, הם פתאום גילו שיש איזה ערך פנימי בעולם, והפסיקו ללכת שבי אחרי ערכים חיצוניים. הוא מסיים שם, ואנחנו מדברים אחרי מלחמת יום כיפור, הוא אומר לחיילים ככה, דווקא השעה הזאת מסוגלת להעמיד אותנו על המהות שלנו ועל הזהות הפנימית של עם ישראל. על מה אנחנו נלחמים, בשביל מה אנחנו סובלים, אם לא בשביל אותם ערכים פנימיים, שאין לעולם שבחוץ חלק ונחלה בהם. כלומר, מתחנן הרב וולבה לחיילים, אתם מחרפים את נפשכם, נלחמים, על מה? בואו נדבר על מה? מהי אותה פנימיות שאנחנו נלחמים עליה? 3 הדברים, וכך הוא מסכם, 3 הדברים שמגלה לנו אותו גר, הוא מגלה לנו
אמורים להעמיד גם אותנו על מקומנו בעולם. אמורים לפתוח גם לנו את העיניים, להכיר את האוצר הבלום שיש לנו. 1. יש לנו תורה וכל פסוק ממנה יכול למשוך את ליבנו. זה החלק הראשון, נכון? הוא הקריא פסוקים. 1. 2. התורה אינה דת. חוזר שוב למרכאות. התורה אינה דת. היא לא פולחן של כבוד לאלוקים. כלומר זה לא איזה, שוב, לא אלילות, אלא היא אור בהיר שמאיר לנו. כן, הקטע של לשאת את הלפיד, זה החלק השני. ושלישית, כל רצון אלוקים בעולם הוא שאנחנו נמצא את מקומנו הפנימי, והוא ישמור אותנו מבחוץ. כל מטרת היהדות היא לאפשר לנו את זה לא נכנס אליי הביתה, זה לא נכנס אליי לעם, זה לא נכנס אליי לתרבות, אפשר להרחיב את זה. כלומר, מה זה? שמירה מבחוץ ובנייה של איזושהי פנימיות. עד כאן השיעור של אונקלוס לגרים, ובעצם אותו שיעור של הרב וולבה לחיילים באדמת מצרים, ואני אסיים בשני דברים, אחד של הרב וולבה ואחד שלי. הרב וולבה כשהוא נפטר, שאלו אותו, בעצם הוא נפטר לפני כ7 שנים, חול המועד פסח, פה בגבעת שאול בירושלים, בביתו, לא עם הרבה תלמידים, לא במעמד גדול, שוב, היה איש מאוד פנימי, מאוד לא ידוע, לא מפורסם, גם הלווייתו, אני זוכרת שככה, אני ניסיתי לקדם את זה בתקשורת החילונית, אמרו, לא שמענו, עם כל הכבוד, יהודי בן 80 ומשהו נפטר, אף אחד לא שמע, אף אחד לא ידע, לא, מישהו שעשה כל חייו בחינוך בצורה מאוד, מאוד צנועה, מאוד ככה פנימית. וכשהוא נפטר, שאלו אותו תלמידיו, סוג של שאלת, הרבה פעמים, זה תמיד מעניין, משפט אחרון, כלומר, או צוואה, או אמירה רוחנית אחרונה שבן אדם אומר. יש מאוד ידוע, את רבי יוחנן בן זכאי, איך הוא מברך את התלמידים, זה מאוד מעניין, שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. בעצם אומר להם, הלוואי, זה קצת בעידן האח הגדול, זה די ברור, שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם, שתאמינו במורה שמיים לפחות כאילו אתם פה מולי, נכון? אתם פה מולי, אני מתנהגת בצורה מסוימת, אז אותו דבר תחשבו שיש מורה שמיים, שאתם לבד, לפחות תחשבו שהשם רואה אתכם כמו שאתם רואים פה אותי. נכון? כאילו אתה נא להתנהג בהתאם, אתה מוקף, אז זה רבי יוחנן בן זכאי, אמירה האחרונה שלו, ויש להרבה גדולי ישראל, אפשר לעבור, לראות, מאוד מעניין, מה תמצית, מה הליבה של מה שהם אומרים. אז הרב וולבה אמר לתלמידים שלו, משפט אחרון, או אחד האחרונים שהוא אמר להם, הוא אמר, כל החיים לימדתי אתכם, אני רוצה שתזכרו דבר אחד, המציאות הרוחנית קיימת כמו המציאות הגשמית. כמו שאתם רואים פה עץ, נכון? רואים פה סטנדר, רואים פה מיקרופון, רואים פה טישו, ככה תאמינו שיש באמת, זה לא משהו אמורפי, חסד, צדק, דין. כאילו, להבין שזה קיים פיזית ברוחניות כמו שיש את זה בפיזיות. תאמינו, כמו שאתם מאמינים שהשולחן הזה, נדמה לי שהוא השתמש במילה שולחן, כמו שאתם מאמינים שיש פה את השולחן הזה, תאמינו שיש אמונה, יראה, אהבה, מונחים אמורפיים כאלה, טוב, מה אני יודעת מה זה? תאמינו שזה קיים באמת. זה המשפט האחרון שהוא אמר לתלמידים, זה מאוד מתחבר לכל המסר שהוא העביר גם לחיילים אי שם בשנות ה-70, ואני, אם אני חוזרת לאותה מפיקה, זוכרים, התחלנו לא עם אונקלוס, התחלנו עם המפיקה של הערוץ, שעשתה תוכנית לסיכום היהדות, במשפט, כי מה שאמרתי לכם פה הוא ארוך ואפשר עוד להאריך בו, אבל במשפט, התפיסה שלי, ואני אומרת את זה, בתוך היכרות עם דתיים ועם חילונים ועם חרדים וכל האיבה ביניהם היא שינוי של סוויץ' במוח, שינוי קטן אבל גדול של סוויץ' במוח. לנו יש איזו תפיסה כללית בחברה הישראלית, נכון, אומרים לנו מה ישראלי, מה נכון, מה קיצוני, התפיסה היא שיהדות היא בעיה. יהדות היא בעיה, היא מפריעה פה במרחב, היא מפריעה. היא הפרעה לתנועה. תראו, הם מפריעים פה, הם מפריעים שם, כל הזמן מפריעים היהודים האלה. והסוויץ' במוח בעיניי, ואני חושבת שפה מזה יכול להתחיל כל התיקון ביחס בין דת למדינה הזה, הבנה שיהדות היא לא בעיה, יהדות היא פתרון לחלק מהרבה מהבעיות של החברה הישראלית. ואני חושבת שאם נעשה את הסוויץ' הזה, אז הרבה דברים גם ייפתרו. תודה רבה לכם, לילה טוב.